נתחיל עם מתי שמואלוף, משורר, סופר ופובליציסט שמתגורר כבר 10 שנים בברלין, העיר שממנה שוחח איתנו קודם דורי מנור. בכלל, רבים מן היוצרים בחלק האירופי של הגיליון חיים ויוצרים בבירת גרמניה. מתי, שנולד וגדל בחיפה, הוא מחלוצי הטרנד הזה. בפתח השיחה ביקשתי ממנו לקרוא אחד משירי המחזור המטריס שתרם לגיליון החדש, אשרי הבוגדים. אשרי הבוגדים אשר בזים להמצאת הדרכונים, למשרדי ההגירה, לפקידי הגבולות, ובתמונת הפספורט שלהם שירה זורמת. אשרי הבוגדים שבורחים ובסים, המיטות שבהן הם עושים אהבה נקברות תחת מטר של טילים, ומזוודת הוריהם נשארת פתוחה בפניהם. אשרי הבוגדים שחוצים את הגבול בחשיכה, גונבים את הצפון, נסים מהדרום, טובים בים של בירוקרטיה, שנופלים חללים בלמידת שפה חדשה. אשרי הבוגדים שמחפשים קודש בזרות, שפותחים את החזה שלהם לערכים שלא האמינו שקיימים, חגים שמאירים חשיכה בגלקסיה חדשה, שירה שהולכת לאיבוד בתרגום. מתי, הבוגדים הם מי שעוזבים את המולדת כדי לחפש חיים חדשים במקום אחר? אתה מרגיש שרואים בכם בוגדים עדיין, גם היום? אני חושב שהשיח בישראל הוא מאוד מאוד קשה, ולא צריך להכחיש את זה. אני זוכר שהפסיקו את עבודתי בישראל היום, כי עזבתי את הארץ ולא יכולתי לכתוב דעות מחוץ לארץ. ב-2014, שנה אחרי עזיבתי את ישראל, אני מרגיש את זה הרבה פעמים שיש איזשהו חשיבה שמי שעזב את ישראל, אז בעצם הוא לא יכול להשתתף בחיים התרבותיים שלה, למשל פרס ספיר שנסגר בשנת 2014, אחרי שרובין אמדר, סופר ישראלי שגר בניו יורק, זכה בו עם הספר הבית שנחרב, ועד היום הרבה פרסים ספרותיים סגורים למי שגר מחוץ ישראל. כן. תודנקה שסגרתם את פרס ספיר לספרות, אבל תזכרו שאת עצמכם נעלתם בגטו, כך אתה כותב בשיר הזה. אתה כועס על החלטה להעניק את הפרס רק לתושבי ישראל. כן, אני חושב שהעברית במשך אלפי שנים היא שפה דיאספורית, היא שפה שמתכוננת ונבנית מחוץ לישראל, ומאפשרת גם לשפות אחרות להשתמר בתוכה, כמו הארמית שנשארה בקדיש למשל. וגם היום שאנחנו עדיין משתמשים בעברית מחוץ ישראל ומשכללים אותה ומוסיפים לה הרבה מילים משפות אחרות, אני מאמין שהפרס הזה היה צריך להיות פרס לעברית, ובכלל אנחנו צריכים לפתוח את העברית מעבר לגבולות לאומיים של מדינה כזאת ואחרת. בשיר אחר באותו מחזור אתה כותב, איפה אתה נמצא כשאתה כותב בתוך ברלין? בתוך שיר שלעולם לא תוכל להגות בצורה נכונה. זאת אומרת, מצד אחד, מתי, השירה היא חבל ההצלה שלך, היא הדרכון שלך, מצד שני, גם השירים הם פליטים, גולים, כמוך, הם כמו דגים מחוץ למים. נכון, וזה אתגר להיות במקום הזה. אני חושב שמישהו שהוא עוזב את התרבות מקור שלו ואת הלאומיות שלו, והולך לארץ אחרת, וגם בארץ אחרת הוא זר, הוא יכול לראות דברים ששתי התרבויות לא רואות, כי הוא נמצא מחוץ לחומות העיר. חלק מהשירים נכתבו גם בתהליך. אני חושב שהיום אני יותר מרגיש שייך, ואני גם לפעמים עובד בגרמנית וקורא בגרמנית, אבל נכון, המזרות הזאת היא מנת חלקי ומנת חלק הרבה מהמאגרים, ולא רק מאגרים ישראלים, אלא פליטים אמיתיים שלא יכולים לחזור למדינות מהם הם נפלטו או גולים כאלו ואחרים. מתי שמואלוף, תודה רבה. בבקשה, תודה לכם על ההזמנה. בחלק השני